שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב ואתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב וגם באתר שלנו, ערוץ טוב. והיום אורחנו הרב מנחם בורשטיין, ראש מכון פועה. אני אחר כך אספר קצת על המכון, הנושא הגדול והכבד והנורא, קינינו אותו, ההיריון, האיום, למי שייך הילד. אז אתם כבר יודעים על מה אנחנו מדברים, ושלום לך הרב מנחם בורשטיין. שלום וברכה. שמע, הנושא... אני צריך על ההתחלה כן, להגיד כן. שיש לנו אמון מלא במערכת, שעושים את כל מה שצריך כדי למנוע טעות. אנחנו טוב. מוסיפים השגחה שמבחינה הלכתית יש צורך בה, עוד מעט נדבר. הלכתית ואנושית, אני חושב שלא רק הלכתית, אני חושב שהלכתית ואנושית כאחד. אתם הרי משגיחים שהטעויות הללו לא תקרנה. טוב, בוא ניכנס לעניין עצמו. אנחנו היום לא ועדת חקירה לבדיקה איך קרה, ונעזוב את זה, אני משאיר את זה למקצוענים, אתה בוודאי יודע על זה הרבה, אבל אני לא רוצה להתרכז בזה, ואני רוצה לנסות בעזרתך, לפנח את הדילמה שאני, מרגע שזה התפוצץ, אני לא מפסיק לחשוב עוד הדבר האיום והנורא הזה, קודם כל מבחינת המעורבים וגם מבחינה אנושית, והשאלה היא, האם אנחנו ניגשים ובוחנים זאת על פי ההיריון? כלומר, העובר גדל אצל האמא, נכנה זאת הפונדקאית, אז זה המפתח הקובע למי שייך הילד, או שאנחנו הולכים על פי מפתח הגנטיקה ואומרים, יש אם אחרת, הורה אחרת, שהיא תרמת הביצית ושלה החומר הגנטי, נכנה זאת כך, שלה הילד. גמרתי לשאול, ועכשיו אתה, בבקשה, הרב. אז אנחנו צריכים לדעת שכמו כל דבר יש מחלוקת הלכתית, במיוחד שה... בימי הגמרא לא עשו את זה, אז יש רק דיון על העקרונות. לפי העקרונות זה חלקו הפוסקים. נגיד הרב אליהו אומר שלדעתו מה שקובע זה ההיריון, ויש לו מקורות לזה בחז"ל. גם אם תיקח, הוא אמר לי, ביצית made in Japan, והבעל כהן, והאישה יולדת אותו, הוא כהן והוא יכול להיות כהן גדול. ומה שקובע זה לא מאיפה הביצית, אלא ההיריון. וההוכחה היא מה שחז"ל מספרים על דינה ורחל, זה סיפור שלם. דינה כשנולדה היא הייתה בעצם, השאלה היא מה היה הגנטיקה, לא ניכנס כרגע לכל הפרטים. טוב, בדורות אבל... האחרונים... כן, כן, בבקשה. בדורות האחרונים, כשראו את חשיבות הגדולה של הגנטיקה, ובעצם בסופו של דבר, מה שקובע זה הגנטיקה, חוץ משינויים וכל מיני דברים שיכולים לקרות בהיריון עצמו, אבל הגנטיקה היא עוברת מדור לדור, אז באו כמה פוסקים וטענו שמה שקובע זה רק הגנטיקה, ועובדה שהרב עובדיה יוסף שהיה גאון עולם, בהתחלה אמר לי כן אפשר ללכת לפי ההיריון, זאת אומרת לקבל את הדעה הזו, והרב אמר הביא לו מיליון ואחת תוכחות, אז הוא אמר טוב זה נכון צריך להתחשב בגנטיקה. טוב, כך שהדבר נתון במחלוקת הלכתית גדולה אוקיי. מאוד. אני רוצה לדבר כליימן, מהעם, בסדר? עברו במחשבות אגב כל העניין ולקראת שיחתנו, אמרתי לעצמי, האם אתה אלעזר יודע, נקרא לזה, משוכנע, שלהיריון אין פונקציה בהתפתחות האדם, האישיות, ואפילו הנפש הפנימית, בלי שאני יודע מה זה בדיוק. כלומר, האווירה התרבותית שבה האם נמצאת, המוסיקה שהיא שומעת, האוכל שהיא אוכלת, מריבות שיש או אין, מצבי רוח, האם זה משפיע או לא? יש לנו תשובה לשאלה הזאת? באופן כללי, הכל עובר בגנטיקה, אבל ודאי וודאי שדברים שקורים במהלך ההיריון, יש להם השפעה על צורת ההתפתחות, וצורת ההתפתחות זה כן קשור בהיריון, אבל שוב, החומר הגנטי עובר 100% מדור לדור. מה זה נותן לך בשטח, זה משהו אחר. ועובדה, אחד הדברים המעניינים, שנשים שקיבלו תרומת ביצית,
היה להם מיליון ואחת שאלות. בשבוע ה-19-17 התחילו להרגיש תנועות, אמרו, וואו, יש לי פה חיים, זה שלי. אז יש, כמו במהלך החיים, יש דברים שהם גנטיים ויש דברים שהם... בסדר. אז עכשיו אני אשאל אותך, מה קורה לאור זאת אם שתי האמהות אינן רוצות בילוד? אפשר לתת אותו לאימוץ. יהיה לך לאימוץ, יפה. כן, כן. עכשיו אני אשאל את השאלה, רגע, זו הייתה רק שאלה להנחתה. עכשיו אני אשאל את השאלה הפוכה. ומה קורה, כמובן אני צריך לשאול את זה, מה קורה כאשר שתי האימהות רוצות לעצמן את הילוד? זו בתוקף ההיריון שלה, זו בתוקף הגנטיקה שלה. מצוין, מצוין. התשובה בדברים האלו זה החלטה של, אצלנו החלטה של בית דין הגדול. בית דין גדול או בית משפט? לא, אני חושב שבית דין גדול, אבל זה לא יעזור לי. בארץ מה שקובע זה בית המשפט. טוב, אז בכל זאת אתה מכיר את המצב הרבה יותר טוב ממני. יש פסיקה בעניין הזה? לא, אין מצב שהיה ויכוח והיה צריך להכריע. היה כל מיני דיונים בפונדקאות, היה מצבים שבהם הפונדקאית התחרתה. ולכן היום, מבחינה משפטית בכל המדינות בעולם... חותמים על הסכם. לא, חוץ מההסכם. חייב להיות אישה שיש אסור הלכתית נשואה, אבל חייב להיות אישה שחוותה רעיון בעתיד שלה. אז רק גרושות ואלמנות יכולות להיות פונדקאיות. למה? כי כל הוויכוחים המשפטיים שאתה מעלה אותם, בצדק, קרו אצל פונדקאית שפעם ראשונה היא פתאום חובה הריון. הריון. כן? אז לכן היום זה החוק בכל המדינות כמעט בעולם שמאפשרים פונדקאות. זה לא בדיוק. אני רוצה ללכת... צריכים לציין, מאוד חשוב, כן. שמבחינה הלכתית אנחנו לא מאשרים לאישה נשואה להיות פונדקאית. ויש כאלו שזה הפך להיות כזה סטייל שעושים חסד? לא. נכון. כי אנחנו צריכים לדעת שיש דעות שאישה שנושאת הריון, נכון, זה לא נפסק להלכה, שיש חשש אפילו לממזרות. ושאלה מה קורה בזמן ההריון, אם מותר להם אישות וכדומה, ולכן זה חתוך על ידי כל גדולי הפוסקים, שאישה בהיריון, לא, אישה, סליחה, נשואה, לא יכולה להיות פונדקאית. בסדר. אני רוצה, כלומר, המילה בסדר, אני לא מאשר שום דבר, לא, אני... לא, אבל זה דווקא תענוג רעיון איתך, כי אני רואה שאתה חי את השאלה, לא שואל אותי מה שכתוב לך בדף. הרב בורשטיין, תודה על המחמאה, אני מודיע לך שאני לא פחות מזה חי את התשובות וסקרנות, והנושא הזה מסקרן אותי עד כלות הנשמה. תשמע, אני רוצה ללכת הלאה בחקירה הסקרנית שלי, אם כן. מה קורה? אני ישבתי וחשבתי ואמרתי לך, זה אצלי באבולוציה, התפתח משהו מהשיחתנו הקודמת, פתאום אמרתי לעצמי, רגע, יש כאן שתי ביציות, נניח, תיאורטית, שתי אמהות בפוטנציה, שתי ביציות מופרות, ועכשיו ביצית לא נכונה, במקום ללכת לאם הזו, הלכה לאם הזו, ותיאורטית, הביצית הזו הלכה לאישה הזו, יפה. אבל מה קורה אם זה היה... ואז לכאורה זה פשוט. עשו הצלבה, החלפה של ילדים, שלום על ישראל. אבל מה קורה אם זה הולך אחרת? שתי אמהות, שתי ביציות, הביצית מהאם הזו הפריטה את האישה הזו, והביצית של האישה הזו הלכה לאישה שנייה. סליחה, שלישית. ושל השלישית הלכה לרביעית. תיאורטית זה יכול להיות שיש פה כמה אמהות שחל בלבול שלם בהפריה שלהם. אני מגזים? לא, לא, אבל קודם כל אתה צריך לדעת שהזהירות של המעבדות היא מדהימה, על אף הסעות שקרתה, היא מדהימה גם באיפה שזה קרה, אנחנו עובדים איתם שנים, ולכן מבחינה הלכתית
אסור לי לעשות השגחה אם אני לא נותן אמון מלא בזהירות שלהם. וזה נקודה okay. חשובה לדעת. אוקיי, okay, בסדר. Okay. אני תכף, אני אחזור לנקודה הזו, כי הרב דוקטור מרדכי הלפרין הידוע והחביב. והחשוב. הוא סיפר לי על המכון שלכם, שאתם הייתם, נחשפתם לעשרות מקרים, תכף נדון בזה. ושעצרתם, הצלחתם לבלום וכך הלאה. אבל המקרה של אישה שנייה, שלישית ורביעית, קרה דבר כזה בארץ, בחוץ לארץ? לנו ידוע על מקרה בארצות הברית, באיזשהו מקום, אני לא רוצה לפרט. כן. והיה על זה דיונים, ובסוף הסתדרו באיזשהו... איך זה נפטר? איך זה נפטר? מה עשו? עשו תשלומים, סליחה שאני מספר, זאת אומרת, עשו פיצוי, עשו כל מיני פיצויים. הפיצויים בסדר, גם הזוג הזה, האישה הזו לדעתי פה פיצויים ירוצו, הכל בסדר מבחינתי. אני שואל שאלה, מה עושים מהעוברים? החזירו את העוברים וככה פיענחו את הכל והחזירו את המצב לקדמותו? עשו בדיקות, זה צריך אישור של בית המשפט המחוזי, עשו פשוט בדיקות גנטיות של אבהות מי שייך למה, ודרך אגב אסור מבחינת החוק סתם לעשות את זה, צריך אישור בית המשפט, mm-hmm. ושם בארצות הברית בית המשפט אישר, ועל ידי זה ידעו מי שייך למה. זה היה הדבר היחידי. אני רוצה ברשותך לעבור לסוגיה מאוד מרתקת שתחזיר אותנו לתחילת הדיון. אבל לפני כן אני רוצה להגיד ואני רוצה לשתף את המאזינים, העיקרון במכון פועה הוא לכל בעיה אנחנו צריכים למצוא פתרון. איך נולד הרעיון של השגחה? מסיבה מאוד פשוטה, כי ראיתי ש-25% מהציבור הדתי והחרדי לא מוכן לעשות טיפולים, כי הוא פוחד שיהיה טעות. ואני ראיתי איך שזהירים, והרב שלמה זלמן אוירבך אמר לי, צריך, ואין כזה דבר בלי, ואז זה נכנס, ואז ברוך השם, וככה, אז אני קורא לכל המאזינים, שרבותיי, כשיש איזה בעיה, תפנו אלינו, זה לא עולה כסף, אבל אחר כך תחשבו איתנו, איך אנחנו מונים את זה, שציבורית זה לא יקרה. אז אם כבר נכנסנו למכון שלך, ואז אני אחזור בחזרה לאותו נושא שלדעתי גם יוליכנו לסוף שיחתנו, אז נאמר על המכון שלך כך. את הגדרת המכון, את השם שלו כבר הצבת על השולחן, פוריות בהתאם להלכה ובפיקוח, אבל אתם בעצם נותנים שירות אנושי חשוב ביותר, כי כשמבקשים מכם, אתם מפקחים שהכל יהיה על מקומו בשלום, ואין גוף אחר, נקרא לזה משגיחים, חוץ בית כן. חולים שמשגיחים ומפקחים, נכון? נכון, זה... והם מאפשרים לנו, וגם אותה משגיחה גם מלווה נפשית את ה... היא נכנסת לירי רואה, נותנים לרשות לראות, היא נפשית את בני הזוג, את כל התהליך, שזה גם נקודה לא פשוטה, וזה נותן בהחלט סיוע ועזרה לכל הדברים האלו, ולכל... הרב בורשטיין, בוא ניגש לנושא האחרון, ושמורה עם איזושהי מחמאה, נקרא לה תהורה, אבל זה בסוף. בסדר? בסדר. תשמע, אני הלכתי לעוד רובד של הדיון, והרובד הנוסף של הדיון הוא לא פחות ולא יותר שאלת היהודיות. כלומר, אני שואל את עצמי עכשיו, אותו מקרה, יש אם יהודיה שהיא תרמה בצית, היא רצתה את זה לעצמה, והזרע של הבעל. אם כן, עובר מופרה, בצית מופרית, ובצית המופרית, 100% יהודית הזאת, זאת אומרת, גם אמא וגם אבא יהודים, הושתלו ברחמה של האישה, בטעות, הלא יהודיה. מה קורה אז עם העובר? איך קובעים את זהותו אחרי שהתברר על איזושהי מחלוקת בפוסקים, האם הגנטיקה המפתח או ההיריון הוא המפתח? גם לא בטעות. היום רוב הפונדקאיות בעולם ותרומות הביצית אינן יהודיות, נכון. אינן יהודיות. נכון. אז למשל, לכן למשל, אם הזוג כהן, הבעל כהן או לוי, אנחנו לא מאפשרים שום דבר מעולם הלא יהודי. אבל אם הם לא כהנים ולא לוויים, אנחנו מאפשרים כן, מעדיפים כמובן שיהיה הכל יהודי,
ואז בסיכום כינסתי במכון פועה את כל בית הדין הרבני הגדול, על פי בקשתו של הרב הראשי לישראל, הרב יצחק יוסף, והוא ממש היה חם לעניין בכל הכבוד לו, והוחלט שכל אחד שיש לו אחד מהם, אנחנו עושים מה שנקרא הלכתית גיור לחומרה. לחומרה, וכדי שהזוג לא יפחד לעשות וכדומה, אנחנו לא רושמים את זה. כי לפי שיטה מסוימת לא צריך גיור, ולפי שיטה... אז זה רשום בבית הדין, אבל אף אדם בעולם לא יודע את זה. הבנתי. אז קודם כל נפלא שאתם עושים את זה ופותרים את הבעיה. אני, יש לי שאלה קטנה. תגיד לי, מותר לגייר תינוק לחומרה? מותר, מותר. שאלה איך עושים את זה. כשההורים ודאי שומרים תורה ומצוות, זה יותר קל. אפילו אפשר בהיריון לעבור את התהליך. אבל... מה? את זה לא שמעתי מעולם. קצת ידע בהלכה יש לי. אפשר לעשות תהליך של... בתוך לא, כדי הגיור הרעיון... לחומרה, גיור לא. גיור וגיור לחומרה אפשר? לא, לא לכולם. רק על זה אני יכול להתראיין שעה וחצי. אבל באופן כללי אנחנו עושים גיור לחומרה, אם ההורים מקפידים שיהיה תור, שימור תורה ומצוות, ועל ידי זה אנחנו פותרים. וכהן ולוי, כהן ולוי זה לא רק... מבחינת היוחסין, זה גם מבחינת התחושה של הילד, כי הילד לא יודע שהוא תרומת ביצית. ואם האבא עולה לדוכן וצריך לספר לבן שלו, אתה לא כהן, אז הוא ישאל למה לא. אז אני גם על זה צריך לחשוב, אני צריך לחשוב על הדור הבא. כל הכבוד לכם שגם אתם חושבים על הדור הבא. חובה לחשוב, אבל זה בגללכם על לא, מיידים את הציבור, מיידים את הציבור כזה. הרב בורשטיין, שמע. הרב בורשטיין, שמע, בדרך כלל שאני נותן מחמאות בטלוויזיה, זה לא כל כך הרבה, אבל כשזה קורה... אבל לפני כן, אני רוצה לציין אם כתבתם שאפשר לעשות גיור מוכן כשהעובר בבטן, אולי נמחוק את זה כי האנשים יחשבו, אז גיור לחומרה עדיף לעשות אחר כך. בואו נמשיך הלאה, כן. בסדר, אז אמרנו זאת, ועכשיו אנחנו צריכים לסיים בתוקף הזמן שרץ. אני חוזר ואומר, כשאני מחלק מחמאות בטלוויזיה, והן נדירות, כן? אז באים אליי אחר כך ושואלים אותי, אלעזר, איזה אינטרס יש לך? אני מודיע, אין לי שום אינטרס, ויש לי רק מחמאות בחום רב לגבי המפגש בינינו ולגבי התשובות שלך, והנהרת והעברת התמונה. אני מודיע לך, אני מסתובבים הרבה שאלות, הרבה ימים, שאלתי לא מעט אנשים, איכשהו קיבלתי את מרבית התשובות שמבהירות לי את התמונה, ואני מקווה שגם לצופים באשר כן. הם. גם מאוד חשוב לך... פה, העיקר שאתה שואל עם כל הלב. תודה. הרב בורשטיין, תודה רבה לך. שנה שכוח. טובה ומוצלחת ונהדרת. אנחנו לשירותכם, זה לא עולה כסף. אז אני שומר בזאת את הזכות לחזור ולהשתמש בשירות הזה שלך, פה, ללא כסף. תודה רבה לך. כל טוב, שירות טובה. שלום, שלום ולהתראות.